6629 RK. עכשיו אנחנו יודעים את הסיסמה שלך. איך זה? מה זה? הפסיק את העברה? לא, זה בטח עבר כבר, זה סיים כבר. כן, אנחנו נבוא במאי, סוף מאי, אתם תעשו בטח הופעות. מה קורה, חמודה? מה אנחנו פה עוד פעם? עוד פעם אתם פה? מה, כמה זמן יש לכם הפוגות בין מופע למופע? יש קצת חיים כאילו? תגיד לי, כמה זה אמור? 730 מגה-בייט? מין קשור. יאללה, באמת תודה. כן, כן, יאללה, זהו, מספיק. טוב, קברה, קנית? ביי. קנית? נשלח. יאללה, ביי. זה עולה הרבה כסף כל חודש, יהיה לך הוצאות. יאללה, ביי. יאללה, השארנו אותה. נבוא לבקר במאי בארץ, אנחנו ניקח לך אותה. אבל היא קמה. רוצה לישון מסכנה. בואי מאמי. יאללה, בואי. תגידי ביי, תודה שערכתם אותנו. היה כיף. ביי. תהיה לך מדע, אבל טוב? נחמדה, היא קצת לחוצה, לא נורא. יאללה, בואי, ביי. ביי, תודה, היה כיף. ביי.